היה לי 4 שעות 5, ומי שיש 4 שעות 5, נשאר רק 4 שעות 5, איבדתי 2 שעות 5. התחלת? חבר'ה, טוב, אני רוצה להתעסק בשאלה הזאת, שאני חושב שהיא שאלה מאוד מאתגרת, מאוד קשה, והיא מאוד מאתגרת וקשה כי היא מכילה המון נושאים. גם יש לנו פה טנא, גם יש פה אנרגיה, כן? וגם יש לנו תנועה מעגלית, אוקיי? אז בוא נראה איך מסתדרים השאלה הזאת, בוא נסביר מה קרה פה. אז יש לנו מסה M, והיא נופלת מגובה H. זה מה שמחפשים, מי זה H, כן? נופלת לכאן, צוברת מהירות, רואה מסה אחרת ומתנגשת איתה. הם הופכים להיות ביחד שניהם, כלומר הם נדבקו אחד לשני. דרך אגב, בוזבזה על זה אנרגיה, נכון? כדי להידבק, כן? אז איזה סוג התנגשות זאת? פלסטי. התנגשות מסוג פלסטי, איבדנו אנרגיה. ואז יש פה את המנוף הזה שקשור בחוט, והולך להתנגש בו. הנה, הם הופכו לגוף חדש, ואומרים לכם שזה בדיוק עושה תנועה מעגלית, כן? אז עכשיו הקטע פה זה למצוא את H, ונותנים לנו בקצה השני תנאי שהם בדיוק הצליחו לעשות תנועה מעגלית. כלומר, השאלה האמיתית היא מה H מינימום שצריך. בסדר? אז מה שאני עשיתי זה לקחתי את השאלה הזאת וחילקתי אותה לכמה שאלות יותר קלות ויותר קטנות, אוקיי? זה היה הטריק שלי להתמודד עם זה, אוקיי? חילקתי את זה לשלב אחד, את זה לשלב אחד ואת זה לשלב האחרון, כן? כאן בסוף שאלתי, מה המהירות VM שהולכת להיות למסה הזאת? כאן שאלתי, מה המהירות של שני M, המסה הזאת, ומה המהירות של שלושת המסות האלה ביחד? הבנתם מה עשיתי? למה עשיתי זה? מה האסטרטגיה שלי? אם אני אדע את VM, אני אדע את H, נכון? כי אני יכול מפה לפה להבין בעזרת אנרגיות. כאן, אם אני אדע מי V שניהם, אני אוכל למצוא את VM. וכאן בסוף, אם אני אדע את V שלושם, אני אוכל למצוא את V שניהם. זה היה הרעיון פה, כן? עשיתי פה מין פאזל כזה. אז איך פתרתי את זה תכלס? אז בואו נתחיל עם החלק הראשון. אני עובר ללוח הזה. אז שאלתי מי זה VM. כן? ומה היה לנו פה בחלק הזה? יש לנו כאן, יש לנו שקול הכוחות, החוק המפורסם, שווה ל-dp ל-dt, נכון? ואני בכלל פה, מה רציתי להשתמש? בשימור אנרגיה. מה שימור אנרגיה אומר? הוא אומר, תיקח את החוק הראשון של ניוטון, כן? ותעשה לו אינטגרל על כל אגף, כן? ככה, תעשה את האינטגרל הזה. זה מה שזה אומר. סליחה? dot dr integral dot dr, כן? אני רוצה להראות לכם מאיפה הדברים מגיעים. זה האינטגרל שאני עושה על מסלול מסוים, נכון? ואז אני נשאל שאלה, איזה כוחות יש לי לאורך הירידה הזאת? יש לי שתי כוחות. איזה? של הכדור פה על הירידה. איזה כוחות יש עליו? יש עליו mg, מעולה, ויש עליו נורמל, נכון? נורמל. אבל מה הנורמל? ניצב, בדיוק, הנורמל ניצב למסלול שלי, ל-DR שלי, נכון? אז הוא לא עושה עבודה, נכון? WN שווה 0, MG זה כוח משמר, נכון? אז בגלל שיש לי רק כוחות משמרים, יש לי פה מינוס דלטה U אנרגיה פוטנציאלית, ואצלי אנרגיה פוטנציאלית של גרביטציה. למה הדבר הזה שווה? חלק הזה פה. אם אנחנו נציב את dp ל-dt, כן? dmv ל-dt, זה שווה ל-dm, dt כפול v, אין לנו שינוי מסה לאורך הירידה, אבל כן יש לנו את האיבר השני שזה mdv ל-dt, שאנחנו מכירים ma, אם נציב ma פה אנחנו נקבל שינוי באנרגיה קינטית. וקיבלנו, תכלס, שימור אנרגיה מכנית. אוקיי? זה נובע מהחוק של ניוטון. פשוט עושים עליו אינטגרל מסלול. קיבלנו את זה. במקרה שלנו, כן? זה בסך הכל אומר E initial שווה E final, כל נקודת סוף וההתחלה שנבחר, וזה שווה לאנרגיה הפוטנציאלית שלי, סליחה, ועוד האנרגיה הקינטית שלי. איך החלוקה ביניהם מתבצעת? בסדר? מעולה. אצלנו, במצב אחד, כן? יש לנו רק MG, H, נכון? זה מה שיש לנו, אנרגיה פוטנציאלית כובדית,
ובסוף מה יש לנו? הגענו למטה, יש לנו רק אנרגיה קינטית, חצי mvm, נכון? כי יש לי כל מיני מהירויות, זאת אומרת שאת h שלי אני יכול בקלות למצוא, נכון? מחלק ב-g, אז vm בריבוע חלקי 2g. זאת אומרת שכל מה שאני צריך כדי למצוא את h זה להבין מי זה vm, אבל אני לא יודע מי vm, נכון? אז אני ממשיך בעצם לחלק הבא בסיפור. כן? מצלמה? כן. אני ממשיך לחלק הבא בסיפור שזה כאן, כן? שתי המסות האלה נפגשו והפכו להיות שניהם. יש? אז אני עובר לשם ללוח. אוקיי? רגע, שנייה אחת. בסדר, אני חוזר, אני עובר לפה. דרך אגב, מפה אני יכול בקלות לחלץ את VM שלי, נכון? אם אני ארצה לקחת אותו להמשך הדרך. כן? אז שורש שני GH, וזו נוסחה שכדאי לכם לזכור או לשים בנוסחאון שלכם. בסדר? אם מפילים, משחררים מישהו מגובה מסוים, זו המהירות שאליה הוא יגיע. בסדר? כלי טוב. אז אנחנו ממשיכים לחלק השני. החלק השני זה המסה הזאת הולכת להיפגש במסה הזאת שבמנוחה, והן הולכות להפוך, זה יהיה אינישל, והן הולכות להפוך לשניהם, ליצור הזה. נכון? אז אני שוב מתחיל עם משוואת הכוחות של ניוטון, סיגמה F שווה לשינוי בתנה DT, נכון? הפעם אני רוצה להשוות תנה, כן? אז אני עושה אינטגרל בזמן על כל אגף, אני מראה לכם איפה הדברים מגיעים קצת, אני משחק עם זה. אז אם אני עושה אינטגרל בזמן על זה ועל זה, נכון? מותר לי לעשות את זה. מה הכוחות שיש לי בסיטואציה הזאת? יש לי mg, אז זה הולך להיות בעייתי, נכון? באופן כללי כוחות, יש שני סוגים של כוחות, נכון? איזה סוגי כוחות יש לי? זה נכון שמדברים על אנרגיה, אבל כשמדברים על תנה, דווקא מעניין אותי חלוקה אחרת של כוחות. בדיוק, חיצוניים, חיצוניים, כן, ופנימיים, כן? אני תמיד חושב בדרך החיוב, אוקיי? פנימיים. בסדר? אז חיצוניים, בדרך כלל mg ידפוק את הסיפור, אז כל הדבר הזה יהיה נכון, כן? בוא נעשה, דו, שנייה, בוא, אני רוצה לעשות סדר. פנימיים תמיד שווים אפס, כן? אם אתם בוחרים אותי ואת השולחן כשתי מסות, ואני דוחף את השולחן, מה החוק השלישי שניוטון אומר? השולחן דוחף גם אותי. אז נכון שיש כוח, אבל הוא מתבטל. אז הפנימיים תמיד שווים אפס, לא משנה מה, כן? דרך אגב, אם תבחרו גם את כדור הארץ וגם את הירח, כן? אז גרביטציה הוא כוח פנימי, נכון? ביניהם. יש? אם אתם בוחרים את המסות, אותי וכדור הארץ, גרביטציה זה כוח פנימי. כדור הארץ מושך אותי, אבל אני גם מושך אותו. כן? וזה מבטל את האפקט. בסדר? מעולה. אז נשארנו עם חיצוניים, ונכון, יש לנו גרביטציה, אנחנו לא בוחרים את כדור הארץ בתור המסה שלנו, אנחנו בוחרים רק את שני אלה, להיות המערכת מסות שלנו, אבל כן אני יכול להגיד שב-X אין כוחות חיצוניים. נכון? אין שום כוח בציר הזה, אז כל עוד אני אעיף מפה את הסימן של הוקטור, ואני אעשה פה x, אני בסדר גמור. כן? כל האגף הזה זה אינטגרל על 0. מה האינטגרל, למה שווה אינטגרל על 0? זה קבוע. יש אנשים שמתבלבלים וחושבים שצריך להוסיף קבוע, לא צריך. 0 יוצא מהאינטגרל והוא נכפל בדבר הזה. כן? ואין, האינטגרל על 0 הוא 0. בסדר? לא, סבבה. שהתנה... מה קורה בתנה? אוקיי, אז התנה שלנו, דבר ראשון, זה וזה מתבטל. נשארנו עם אינטגרל על התנה, כלומר, תן לי את השינוי בתנה, באיזשהו מצב, initial ו-final, נכון? למה שווה האינטגרל הזה? הוא שווה ל-p final ב-x, נכון? פחות p final, p initial ב-y. והדבר הזה שווה 0, אני יכול להעביר אגף, ואני מקבל p final ב-x, כן, שווה p אינישל. עכשיו שימו לב שלא בחרתי שום אינישל ופיינל. זה כל מצב, אוקיי? רק אמרתי באופן כללי אינישל זה היה לפני וזה יהיה אחרי, כן? אז אם יש לנו את השוויון הזה, למה היה שווה התנה בהתחלה? מה ההגדרה לתנה? בדיוק. תנה זה מסה כפול מהירות. כל מי שיש לו מסה תכפול אותו במהירות שלו, כן? ותסכום לי את כל החבר'ה האלה. יש לנו את הבחור הזה שהוא בא עם מהירות, איזו מהירות זו הייתה? איך קראנו לה?
VM, מצוין. ויש לנו עוד מישהו, אותו. נכון, מה המהירות שלו? נתון שהוא חיכה, הוא היה במנוחה, אפס. מה קורה אחרי זה? כמה מסות יש לי? אין לי שתי מסות, זהירות, יש לי מסה אחת. שתי המסות התאחדו להיות מסה אחת, כן? אז אני רושם פה דווקא שניהם. ומה המהירות שלהם? אני לא יודע, בוא נקרא לה בשם יצירתי מאוד, אם זה היה VM זה יהיה? U זה מצוין, אבל יותר טוב זה יהיה שניהם. V שניהם, בסדר? כן? מעולה, כן. טוב, זה לא מעניין, המסה נופלת וקיבלנו משהו ממש מגניב. מה קיבלנו? במהירות הקודמת, וזה רקורסי השאלה הזאת, כן? ועוד משהו מעניין, תראו שאם אני מתנגש במישהו עם אותה מסה כמו שלי, מה קורה למהירות? קטנה פי 2. איפה אנחנו פוגשים את זה בחיים? שאנחנו, איזשהו משחק. מסות זהות, התנגשויות? ביליארד. ביליארד. אמרתי לך, היא מבריקה היום בקטע מטורף. כן? It's always. אני רק עכשיו שם לב. אוקיי. טוב, אז שימו לב שבביליארד שאתם משחקים עם הכדור במנוחה, אז מעניין לראות את זה, את התופעה הזאת, בסדר? כדור מגיע מאוד מהר ואז מתחלק בזה. טוב, יופי. אז זה מה שיש לנו פה, מצוין. אז עכשיו אפשר להמשיך לשלב השלישי והכי הכי קשה. בואו נדבר עליו. אז בשלב האחרון יש לנו אתגר לא פשוט. אומרים לנו שעכשיו, אני הולך לקצה השני. כן? בוא נדבר על זה פה. עכשיו השני M הזה, כן? מחכים לך. מחכים לבמאי שלנו. שלום במאי. טוב. אז שני M שלנו הולכים להתנגש במסה הזאת, כן? אז הולך להיות לנו פה תנה, נכון? כן? יש לנו התנגשות תנה. אפשר כבר למצוא את זה, נכון? מה אפשר למצוא מהתנה? מה התנה לפני? P initial שווה ל-P final, כן? נעשה את זה פה, P final. מה P שיש בהתחלה? שניהם כפול V שניהם, מעולה. ולמה זה הולך להיות שווה? 3M. בדיוק. יש לנו יצור חדש, 3M, והמהירות שלו היא? V3M, כן? אז כבר יש לנו את הקונקשן ביניהם, אפשר למצוא אותו, זה אני יכול לצמצם עם זה. אני מגלה ש-V3M הוא שווה ל 2 חלקי 3 מ-V שניהם. נכון? איזו מהירות זאת? זו המהירות שאיתה אני מה עושה? מתחיל תנועה מעגלית, בסדר? מה התנאי לקיום תנועה מעגלית? אתם זוכרים? זוכרים שעשיתי לכם את השאלה הזאת עם ה... לקחתי חישוק, זרקתי כדור בתוך החישוק והוא עשה את הדבר הזה. נכון? ועד בשלב הרמתי את החישוק. ואז מה קרה לכדור אחרי שהרמתי את החישוק? פשוט יצא מהמעגל. מה קרה פה? למה הכדור עושה תנועה מעגלית? כי היה כוח שדאג, הנה, היה פה חישוק, שמתי פה כדור טניס, ונתתי לו איזושהי מהירות התחלתית והוא התחיל להסתובב. אבל ברגע שהרמתי את המעגל, פשוט יצא החוצה. החישוק הפעיל כוח נורמל שלא נתן לו לחדור, נכון? זה מה שקרה לכדור, הנורמל. מי פה דואג שתהיה תנועה מעגלית? החוט, בדיוק. כלומר, החוט זה התנאי שתהיה תנועה מעגלית. אם החוט רפוי, אין תנועה מעגלית. אז בואו נסתכל על הנקודה הכי בעייתית. הנקודה הזאת. נכון? היא הכי הכי בעייתית. בואו נעשה משוואת כוחות. מה קורה שם? במצב הזה, כן? הנה, יש פה את המסה הזאת שלנו. היא מחוברת בחוט. בואו נצא את זה יותר יפה. הנה כאן, 3M. נכון? איזה כוחות פועלים עליה? מעולה, פועל עליה MG, מעולה, אז בואו נרשום. שקול הכוחות שווה למה? MG. לא, לפני זה שקול שווה ל? רוצים להגיד MA? אמרנו זה לא נכון, זה DP ל-DT. אבל אתם צודקים, אצלנו זה באמת בסדר, כי אין שינוי במסה. בכלל בקורס 1 למד ו-1 אין שינוי במסה, אז אנחנו יכולים לרשום MA. בסדר? מעולה. אז מה הכוחות שיש לי? אז אמרו פה נכון, MG, מעולה, מינוס MG. למה מינוס? באיזה קורדינטה אני רוצה לעבוד שאני במעגל? רדיאלית. רדיאלית, יש שם פה AR, כן? ו-FR. שמת לב שאין פה רישום וקטורי? מעולה. בסדר. מינוס MG,
נכון. איזה עוד כוח יש פה? חייב T. אם לא יהיה T, אין תנועה מעגלית. או שאני אפול, או שאני אעוף מהמעגל, כן? מעולה. אז יש פה מינוס T. עכשיו בוא נתעכב על החלק הזה, כן? איזה תאוצה באופן ספציפי יש לי שאני בתנועה מעגלית, הרדיאלית? למה היא שווה? לא כל V, איזה V? V תטא, המהירות המשיקה למעגל. זאת שהיא? אפשר, אבל אני גם אוהב את זה. V תטא חלקי R, ופה בריבוע. חסר לי עוד משהו אחד. מה חסר לי? אני אתן לכם רמז. איך נקראת התאוצה הזאת? תאוצה רדיאלית זה שם אחד שלה, אבל יש לה עוד שם, תאוצה צנטר פטלית. אוקיי, השם, מי שלא מכיר, השם שלה זה תאוצה צנטר פטלית. צנטר זה אומר מרכז, פטלי זה אומר מחפש, סיק, אוקיי? הוא מחפש את האמצע של המעגל. עכשיו רגע, שאלה. אם הוא מחפש את האמצע של המעגל בכל מקום, זו תאוצה צנטר פטלית, נכון? היא בעצם מכופפת אותנו לעשות תנועה מעגלית. זה הקטע שלה. מה הכיוון הזה לתוך המרכז? זה מינוס R, כי R זה אומר החוצה, נכון? אז כאן אני חייב לשים מינוס, כן? אלא אם כן יש לי מערכת צירים אחרת, כן? שמצביעה למרכז המעגל, וזה חריג מאוד, אבל זה יהיה פלוס, כן? מעולה. אז כאן יש מינוס, לשים לב לדקות הזאת. יש? מעולה. עכשיו, אמרו לנו שרוצים את H המינימלי. עד עכשיו כל H היה עובד. אבל עכשיו אני צריך להכניס לפה תנאי שזה יהיה הגובה המינימלי להצליח מעגל. מה התנאי שלא נצליח מעגל? שמי ייעלם? T. T. אז אני אבדוק מה המצב הקריטי הזה, המצב ש-T הוא הכי חלש שיכול להיות. כלומר, הוא קצת יותר מאפס. זה מה שאני בודק, נכון? אז אני מסתכל על המצב מינוס mg, כן? ואני לא רושם את t, כי הוא קצת מעל אפס. כן? אני בודק את המצב הקריטי. כן? שווה, כאן אני עושה מינוס v תטא בריבוע חלקי r. יש? דרך אגב, m נופל, לא קריטי. דרך אגב, מה בעצם יוצר את ה-t הזה, את הטנשן? מה בעצם הדבר הקריטי פה? שימו לב, הרי תראו, יש פה T לכאן, יש פה MG לכאן, לאן הדבר הזה רוצה ללכת? רוצה להמשיך. למה הוא רוצה להמשיך? כי מה יש לו? בדיוק, החוק הראשון של ניוטון, כן? או תכל'ס זה חוק של גלילי, בסדר? אני לא יודע למה ניוטון לקח עליו קרדיט, אוקיי? גלילי אמר שאם לגוף יש מהירות, הוא ימשיך בכיוון הזה, נכון? עד אשר יגיע כוח וינסה לשנות אותה. אז הנה הכוחות שישנו את זה ללהיות תנועה מעגלית. אבל אם אין לו מהירות כזאת, הוא פשוט ייפול. אז בעצם V תטא שלנו הוא התנאי הקריטי. אנחנו מחפשים את V תטא המיוחד שעבורו הטנשן הוא בדיוק אפס. נכון? זה T גדול, טנשן. זה V תטא מאוד קריטי. ולמה V תטא הזה שווה? בואו נעשה, את זה חשוב מאוד, את זה אני אמחק, כן? למה זה שווה ה-V תטא הזה? אנחנו קיבלנו שאם אני רוצה להצליח להמשיך לעשות סיבוב, כלומר ש-T בדיוק יהיה על הקסקס, אני צריך שהמהירות הזאת תהיה קצת יותר גדולה משורש GR. יש, ו-R אצלנו זה פשוט L, זה אורך החוט. נכון, הנה הוא נתון פה. בסדר? יש? זה הסיפור פה. עכשיו, איך אני יכול למצוא מה המהירות הזאת? כאילו, איך אני מגיע למהירות הזאת? איך אני יכול להגיע אליה? יפה. שלושת החבר'ה האלה יצאו לדרך עם המהירות הזאת, ואז הם עלו לגובה MGH, נכון? עכשיו שימו לב, הרבה חבר'ה מתבלבלים, והם עושים, בואו, אני אלך לצד השני של הלוח, אני אלך לפה. במאית? כן? אז כאן יש לנו את היצור המוזר הזה, כן? שיש לו 3M, ואמרנו שהוא יצא לדרך, נכון? עם V 3M. ואנחנו רוצים שהוא יעשה עכשיו תנועה מעגלית. ויגיע לאיזה גובה? שני R או שני L, L ו-L, נכון? רוצים שהוא יגיע לקוטר. אז E initial שווה E final. למה מותר לי להגיד את זה? איזה חוק השתמשתי פה? שימור אנרגיה, בפרט מכנית השתמשתי, כן? למה מותר לי להגיד את זה? כי איזה כוחות פועלים פה? יש לי MG שהוא משמר, מגניב, ויש לי את החוט
שהוא טנשן, אבל הטנשן תמיד ניצב למסלול שלי, נכון? תמיד יש פה בכל שלב 90 מעלות עם המסלול, אז הוא לא עושה עבודה. אז כל הכוחות שעובדים הם משמרים. אז בהתחלה יש לי חצי M, V3M בריבוע, נכון? שאני למעלה גם יש לי אנרגיה פוטנציאלית, אבל באיזה גובה אני דרך אגב? שני L, שני R, כן? שני L. אבל זה לא תנאי מספיק. זה מספיק כדי להגיע למעלה, לא בתנועה מעגלית. לא להצליח לסיים את הסיבוב. כדי להצליח לסיים את הסיבוב, אני צריך לבוא עם אנרציה, עם איזושהי מהירות כזאת, נכון? עם איזשהו... אז פה חסר לי חצי M, סליחה, לא M, איזה? גם פה, עשיתי פה M, זה לא נכון. למה זה לא נכון? שלוש. בדיוק, זה כל היצור הזה. זה, אני עושה פה 3M בסוגריים, כן? חצי 3M, הוא נשאר עדיין 3M, אבל איזה מהירות הוא חייב להיות כדי שיהיה קצת מתיחות בחוט? הוא חייב שיהיה לו? שורש GR. מצאנו שורש GR, אבל אם אני מעלה בריבוע זה פשוט GR, נכון? GL, נכון? R זה L. Yes. GL. מעולה. יש לנו את זה, בסדר? כאן גם 3M, נכון? נשים לב. 3M יכול ליפול, אנחנו לא צריכים אותו, נכון? ונשארנו עם חצי V3M בריבוע שווה G2L ועוד חצי GL. אז כל הדבר הזה הוא 2.5 GL, נכון? ואני יכול לכפול ב-2 ואני מקבל ש-V3M בריבוע, מה זה? זה מהירות הכניסה. אני נכנסתי למעגל עם V3M. שווה לשורש 2 כפול 2.5, 5 GL, הורדתי את ה בריבוע. יש? זו מהירות כניסה, זו נוסחה סופר חשובה למבחן, חבר'ה, זה חוזר המון. מהירות כניסה כדי להצליח מעגל, אוקיי? זו שאלה מעולה, תמיד אוהבים לשאול את זה, כי זה מראה שאתם מבינים גם את העניין של האנרגיה, וגם את העניין של להשלים תנועה מעגלית, כן? יש? וזהו, עכשיו תכלס, יש לי את הכל כדי לפתור את השאלה. כי אני עכשיו יכול ללכת את הרקורסיה הזאת, ולהבין... השתמשתי בכל החוקים שיש לי, כן? שימור תנע, שימור אנרגיה, תנועה מעגלית, ולמצוא את H. אז אני מחזיר אותנו לסיפור. אז היה לנו את H, כן? ואמרנו שאנחנו יודעים אותו, נכון? הנה, זה כאן. אפילו אמרתי לכם שזו משוואה שממש כדאי לכם לזכור. מצאנו, אני עושה פה סיכום. פה סיכום נעשה. כן. הנה. בוא נביא תטע, זה שורש GR, זה המהירות המינימלית כדי להגיע לנקודה הכי גבוהה, נכון? כדי להצליח את המעגל. כדי לסיים מעגל? כדי להגיע, סליחה, כדי להגיע לנקודה הגבוהה ולהמשיך משם. להמשיך טיפה. לסיים את הסיפור. תחשוב על זה שברגע שאני עברתי את הנקודה הזאת, כן, כבר ידאגו להגביר לי את המהירות בגלל MGH. כן. נכון? האנרגיה הפוטנציאלית שלי תומר להיות V-Teta שתמשיך להחזיק את הטנשן בחוט. הנקודה הכי בעייתית, הכי בעייתית זה ש-MG כאן, כאן MG הכי חזק. פה זה כבר רכיב שלו, נכון? זה איזשהו היטל שלו. כי MG לפה הוא לא מפריע לחוט, נכון? כמו כאן, כאן הוא ממש אכזרי לחוט, סליחה. כאן הוא ממש מנסה להקטין את המתיחות בחוט, הוא מנסה לקרב את הקצה הזה שהחבל לא יהיה מתוח, נכון? כאן זה כבר היטל שלו, אז כבר אנחנו בסדר, כן? כי גם יש לנו את המהירות הסף וגם היא מוגברת עכשיו, אז אני אצליח לסיים את הסיבוב. טוב, אני חוזר לסיכום של הפתרון, אז משימור אנרגיה בשלב הראשון מצאנו ש-VM שווה לשורש 2GH. מתנה מצאנו ש-V2M, נכון? היה GH חלקי 2, וגם מצאנו ש-V3M שלנו, בסוף, למה צריך להיות שווה? לשורש GL. דרך אגב, מי שמכיר את הסוג שאלות האלה, מיד היה אומר V3M שווה שורש GL, אני יודע מה המהירות הזאת, אני מכיר אותה, יש לי אותה בנוסחאון, ואז רק פותר תנות, כן, אחורה. מעולה, אז מצאנו גם את הקשר ביניהם, נכון? הקשר ביניהם היה... V2M שווה VM חלקי 2, נכון? כן? וגם את הקשר ביניהם מצאנו. V3M, נכון? הוא שווה 2/3 V2M. זהו, יש לנו את הכל. אפשר להכניס את הכל למשוואה אחת, נכון?
שהיא שווה לזה. H, כן? בואו נעשה איזה מסודר. אנחנו רוצים את H, נכון? H שווה VM, נכון? H שווה VM בריבוע חלקי שני G, נכון? יש? נכון? VM, בואו תעזרו לי פה. VM למה הוא שווה? בואו נעשה את זה. רגע, בואו נמצא את V שניהם. V שניהם שווה שני שליש כפול חלקי זה, סליחה. שורש GL, נכון? מצאנו את זה. ולמה VM שווה? VM שווה לפעמיים V שניהם, זה אומר שלארבע חלקי שלוש, אחד חלקי GL. יש? את זה אני מכניס עכשיו לפה. עכשיו שימו לב שזה H מינימום. נכון? אז מה? שורש? שכחתי שורש? כן? בסדר? יופי. זה גם בריבוע, זה יעיף את השורש, אז זה טוב לנו. אז H מינימום שווה שני G פה, נכון? כאן אני שם 4, פה יש לי 3, אבל זה 4 בריבוע, 3 בריבוע, נכון? וכאן יש לי 1 חלקי GL, מעולה. אז מה אני מקבל פה? נכון? בוא נמחק את זה. אתם איתי? זה גם מה שיצא לכם? לא בדיוק. כי זה כבר הרבה חישובים. בסדר, טוב. אז אני רק מקווה שאין לנו טעות חישוב. אז כאן יש לנו 16, כאן יש לנו 9 כפול 2 זה 8, וה-2 הזה נפל. כאן יש לי G בריבוע L, G בריבוע L, אוקיי, אז יש לנו 8 חלקי 9 כפול 1 חלקי G בריבוע L. אני חושב שחסר לנו איזשהו G, אני חושב ש-G אחד היה אמור להצטמצם. זה אמור להצטמצם, אנחנו רוצים H שווה ל-45 חלקי 2L. איפה חסר לנו, איפה ה-G הזה ברח לנו? בחישוב? בואו נראה. מה? ה-G צריך להצטמצם. כן, צריך להצטמצם לנו לדעתי גם ה-G. אבל כאן הוא היה במחנה, נכון? כאן? כאן הוא לא במחנה. הנה, פה הבעיה. כאן זה היה פה. נכון? V שניהם שווה V שלוש M. נכון? תנו לי לוודא את זה. נכון? 2, 3 זה V שלוש M. זה הצבנו את זה כאן. ואז כאן זה התהפך. זה 3 חלקי 2. נכון? עכשיו זה בסדר. יופי. יופי. טוב. אז עכשיו נציב את זה כמו שצריך. איך ידעתי שלא היינו בדרך? הסתכלתי על היחידות. בגלל זה ממש חשוב לא להציב את המספרים עד הרגע האחרון. אוקיי? לוודא יחידות ולהמשיך. אז H מינימום הוא שווה לדבר הזה, כאן זה VM. לא, סליחה. בסדר, מולה. זה לכפול ב-2, אז זה מעיף את זה. אז כאן זה נהיה 9. בואו נרשום את זה מסודר. VM שווה, כאן 3, שורש GL. זה מה שיצא לכם? כן. VM. אצלי זה 5 GL. 5? את הסופי. ולך, מה יצא? לי? כן. בסוף זה יצא לי A שווה ל-45.2L. בסדר, אז יוצא לי פה 4.5, נכון? 9 חלקי 2 זה 4.5. כמו שלא יצא. כן? מעולה, 4.5. G נפל. כן, ונשארתי עם L. 4.5 L. אז לא יודע, אמור להיות 45? לא, מספרים זה לא זה. זה כל אחד וה... לא, זה צריך להיות אותו דבר. כי לא הצבנו שום דבר. אני לא הצבתי כלום. כן, כן, כן. גם לי יצא משהו אחר. לי יצא 22.5. 22.5. חסר לי 5. חסר לי פה 5. בתוך השורש. איפה? איזה 5? 5 על השורש. כי הקבענו של V של 3M זה שורש של 5G. פשוט תוסיף לאחרון נראה לי 5. איפה? כאן? כן, לא, אתה לא יכול לבוא את כולם, רק בביטוי האחרון אתה לא חסר. לא, רגע, איפה חסר לנו? כאן? כאן חסר? עוד שמאלה, למטה, שמאלה, שמאלה. עוד שמאלה. למטה? לא, ממש. סבבה. אז רק לסופי אתה יכול להוסיף. V 5, סליחה. אז נכון, נכון. אז כאן היה צריך להיות 5.
סבבה, הנה זה. וואי וואי. חבר'ה, אמרתי לכם, שאלה קשה ארוכה, כדאי לעשות אותה מסודר, הלוח זה טיפה מאתגר. כן. כן? בסדר? מעולה. אז כאן יוצא לנו עכשיו. עכשיו זה גם כמו שיוצא אצלי, מעולה, אז 9, 5 חלקי 2, L. כן. מעולה. בסדר? שזה 22 וחצי. כן, מעולה. אז 22 וחצי, L. סבבה, זו השאלה. זו שאלה מאתגרת, כן? היא הייתה בעיקר מאתגרת כי אני הלכתי all the way ופתרתי את כל השלב ושלב בה, אבל הרבה מהדברים פה זה דברים שהייתי מאוד שמח שיהיה לכם כנוסחאות מוכנות, כן? מה המהירות של מכאן לכאן? אתם מכירים את זה, כן? מפוטנציאלי לקנטי, צריך שיהיה לכם את זה. מה המהירות המינימלית לכניסה למעגל? אתם צריכים שיהיה לכם את זה, בסדר? רק מה שהיה פה צריך לפצח זה רק את הטנות, כן? הסעיף האחרון שהיה בשאלה הזאת, כן? זה היה, מישהי יכולה להקריא לי אותו? לא, זה היה עוד סעיף. כן, נקרא לך עוד, שמעת? אוקיי, תקריא לי אותו? רגע, רגע, תקשיבו טוב. מהו היחס? כלומר, שואלים חלוקה, משהו למשהו, כן? שווה סימן שאלה. כן, מהו היחס? אוקיי, אז אומרים, מהו היחס בין עיבוד האנרגיה בהתנגשות הראשונה, אז דלטה, הכל פה בהתנגשויות היה קנטי, נכון? כי הם נעו על קו אחד, זה כל האנרגיה שהייתה. הייתה לי איזושהי אנרגיה, בום, עכשיו שנינו ביחד, ויש לנו איזושהי אנרגיה, אז זה רק קנטי. אז שינוי האנרגיה הקנטי, חלקי, שינוי אנרגיה קנטי, והיה את ההתנגשות מהראשונה או השנייה, מה הם התחילו? עם מה? תקריא את המשפט. הם אמרו קודם את הראשונה, אז הכוונה היא למונה, כן? אז הראשונה, אז תראו, אני יכול לסמן את זה גם יותר נחמד. מ-M הפכתי לשני-M, ומשני-M הפכתי לשלוש-M. בסדר? זה יותר קל. אז כל שצריך זה למצוא את שני-M ולחלק. זה הכל. אתה יכול בעצם כבר עכשיו לבטל את כל המסות. כי את אומרת מצמצמות. נכון. מה בעצם איתי פה אמר? הוא אמר, יש לך כל הטנות, כן? זה, לא, אבל צריך להיזהר, צריך לרשום את המסה של כל אחד. אז מה הייתה האנרגיה הקינטית שלי בסוף ההתנגשות הזאת? היא הייתה חצי, שני-M, כפול V, שני-M בריבוע, נכון? פחות חצי של M, V-M. זה הראשון שלי. פה למטה יש לי חצי, 3M, V3M בריבוע פחות חצי, מעולה, 2M, V2M, כן אני מסכים איתך שאפשר כבר להעיף את החצי. בטח שבריבוע פה ובריבוע פה כמובן, כן? אפשר לצמצם ב-M עצמה, נכון? מעולה. וגם את המהירויות אנחנו יודעים, מצאנו אותם בסעיף הקודם, נכון? זה, בוא נראה מה זה היה, אז נשארנו עם, אני אמחק את זה. V, אני אגיד לך, V, שני-M. בוא נעשה כאן. אנחנו פה. כן, רואים במצלמה? כן, מעולה. אז כאן יש לנו 2 כפול V, שני-M. למה שווה V, שני-M? 1.5, 5. 1.5? כן, 3 חלקי 2. 3 חלקי 2? שורש 5GL. שורש 5GL. זה מה שהיה לנו פה, V2M. ולמה היה שווה? זה מינוס VM. למה זה היה שווה? אבל זה טיפשי, אבל זה לא... אני לא מבינה למה אתה מכפיל עוד פעם אחת במסות, אם אנחנו כבר שמים את המסות בתוך המהירויות האלה. כאילו, לפחות אצלי, 3 חלקי 2, 5 LG. לא, לא הבנתי. מה מכפיל במסות? יש כאן אנרגיה קינטית, אני מחשב. אני צריך לשים את הפקטור של המסה. זה לא המסה עצמה. כן. האמת שאני בכלל אמרתי את הכל ל-H'ים, ל-MGH. זה היה לי יותר נוח. מה אני עשיתי? אני אמרתי, האנרגיה, למה זה שווה? תראו, כאילו, אתם יכולים להציב את המהירות, זה יעבוד. זה שווה ל-MGH. נכון? אני יודע שזה שווה ל-MGH. נכון? זה מכאן התחלתי. וכאן, הבאתי חצי לא, עזבו, אני לא רוצה לסבך אתכם. אפשר לעשות את זה גם בעוד דרך. אני עשיתי זה קצת אחרת, אבל זה יצא אותו דבר. אני כאילו אמרתי שזה MGH, וכאן הבאתי חצי מהמהירות, כן? אז כאן נשארתי עם פחות. טוב, לא חשוב. בואו תגידו לי איך אתם עשיתם את זה. אז כאן הצבתם את זה. אני
כן. נכון? ופה מה הצבתם? זה לא בריבוע. בריבוע, מעולה. ואז עכשיו V... עכשיו את ה-VM. עכשיו VM רגיל, אז... 2GM. זה? 2GM. 2? 2 כפול, שורש GL, נכון? ואהבתם את השורש. ככה? למה L? G? זה תכלס הנפילה החושית. כן, אבל אנחנו חייבים לדבר או בשפה של GL או בשפה של GH. זה כל הקטע, אם זה איף א' יש לך את H. ואז את שמה את ה-22.5 L. אוקיי, בסדר. אז G, כמה זה היה? H. GH, ש-H אני כבר מעביר אותו ל-22.5 H. כן? L. בסדר? כאן היה H. מעולה, סבבה. כאן אנחנו ממשיכים. מה יש לנו במכנה? אני אעשה פה כזה להבדיל ביניהם. זה 3V3M. זה היה המהירות המינימלית שאני צריך להשלים מעגל, שזה 5GL, זה היה בשורש, אבל ריבוע עיף אותו, פחות. V2M שיש לנו אותו ממקודם, זה. נכון? אז זה 2 כפול... המהירות הזאת, 3 חלקי 2 שורש 5GL, כן? בריבוע. זה, כל זה בריבוע. שימו לב שה-G ו-L נופל מכולם, אז זה יחס שאתם יכולים למצוא. ועוד משהו מעניין שקורה פה, שימו לב שבכל שלב, כאן הולך לצאת לכם מספר שהוא שלילי, שתשימו את המספרים, כן? הולך לצאת לכם מינוס חצי חלקי מינוס שישית, שתעשו את המספרים. אז כאן איבדנו אנרגיה, כאן איבדנו אנרגיה, אבל מינוס ומינוס בסוף הופכים פה להיות חיוביים. והדבר הזה בסוף מתכנס לנו ל-3. אוקיי? אז מה היה חשוב בסעיף האחרון? בסעיף האחרון היה חשוב להפוך את המלל למה מחפשים. מהו יחס? ישר אני עושה קו שווה סימן שאלה. של... עכשיו יגידו לי את המונה, הפרש האנרגיות בהתנגשות הראשונה, הפרש האנרגיות בהתנגשות הראשונה, וידעתי שזה רק קינטי, והפרש האנרגיות, ידעתי שזה רק קינטי בהתנגשות השנייה. זה הסיפור הזה, וכאן היה כמה דרכים לעשות את זה, או שהייתם משתמשים במהירויות שמצאנו בסעיף הקודם, כן? והיה קצת סמטוחה, אני חושב שמאוד נכון בתרגל הזה, כל פעם שסיימתם משהו, למרקר, לסמן, אוקיי, מצאתי את הדבר הזה, זה הערך שלו, כי פה קצת התבלבלנו, כן? ופה אתם יכולים או באמת להציב את זה במהירויות, או דווקא הייתם יכולים להשתמש באנרגיות. להגיד, האנרגיה הקינטית פה MGH, האנרגיה הקינטית פה היא ככה וככה, ככה וככה, ככה וככה, ולהמשיך. בסדר? מעולה. אז זהו, זו הייתה השאלה הזאת, שאלה קשה, אבל אני חושב שהיא מאוד מאוד מכינה למבחן. אוקיי? זה מאוד הסטייל של השאלות הקשות בבחינות. כן? הרבה נושאים ביחד, דחוסים, כן? אז זהו חברים, אם הפתרון עזר לכם, תנו בלייק. אם יש עוד שאלה על משהו שלא היה ברור בדרך, אז בכיף בתגובות, בסדר? נראה אתכם פעם הבאה.